אומר לו, תראה מה זה. ככה אני אומר לו. תראה לאן הגענו בישראל 2023. תראה איזה גועל נפש. ילדים היום לומדים להיות חכמים. אבל אין להם טיפת לב. ילדים היום לומדים שכל. אין להם טיפת רגש. ילדים היום לומדים הכל. לא לומדים להיות בני אדם. היום בבתי ספר מלמדים אותה מתמטיקה, לשון, חינוך גופני, חינוך מיני. מלמדים אותם ערבית, מלמדים אותם עברית, מלמדים אותם דקדוק, מלמדים אותם הבאה, מלמדים אותם ספרות, מלמדים אותם היסטוריה, הכל מלמדים אותם. הכל מהכל. תביאו תוצאות. אבל דבר אחד לא מלמדים אותם, תהיו בני אדם בחיים. את זה שכחו לאמת הילדים. זה כבר לא מעניין. זה כבר לא חשוב. ואהבת לרעך כמוך, אין שיעור כזה באף בית ספר. והדרת פני זקן, אין שיעור כזה באף בית ספר. כבד את אביך ואת אמך, בטח שאין שיעור כזה באף בית ספר. אני מדבר על בית ספר חולני, סליחה חילוני. כבוד האדם, אדם לחברו, אין כזה דבר. אבא ואמא ערך עליון שווה אלוקים, אין כזה דבר. שמירת הגוף, הבריאות, אין כזה דבר. רפואת הנפש, אין כזה דבר. אם אתה רוצה לאכול שניצל עם חלב, סבבה. טוב מאוד, זה לא יהודי, זה בסדר. אם אתה רוצה ללמוד על אבא ואבא שווה משפחה, מצוין, זה בסדר. מצוין, זה מה שמלמדים פה. אם אתה רוצה ללמוד על חינוך מיני בגיל 7, מה זה כל איבר ואיבר, ואיך אפשר להתפנק ממנו, מצוין, תלמד. זאת אומרת, כל מה שלא מוסרי, כל מה שלא ערכי, כל מה שלא תורני, כל מה שלא יהודי, כל מה שאין בו דרך ארץ, כל מה שאין בו ערכים, כל מה שהוא לא דת ישראל, מצוין. ואז שואלים, למה ככה נראים הילדים? למה ככה נראה הנוער? ולמה פני ישראל 23 הם יותר גרועים מפני הכלב? בושה וחרפה. לא מלמדים אבא ואמא שווה אלוקים. היום המורים בבתי ספר החולניים מלמדים שאמא ואמא זה נורמלי. אבא ואבא זה המשפחה החדשה. מורים בבית ספר מלמדים ילדים על מה זה חד מיני. בוא נראה, אם אתם עוזבים את הקדוש ברוך הוא, לאן תגיעו? אתם תגיעו לבית נחרב וחרוב, בית שרוף וגמור, עם ילדים גמורים, כי תורה לא רציתם בחיים. ילמד אתכם הקדוש ברוך הוא לקח, כי תורתי עזבתם, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי, אל תעזובו. במשרד החינוך אין תורה, ככה החינוך נראה. במשרד הבריאות אין לפי התורה, לכן אף אחד פה לא בריא במדינה. במשרד התרבות אין שום תרבות, לכן התרבות פה היא של אלימות ותחרות. במשרד הביטחון אין שום ביטחון יהודי, הקם לו גחה השכם את אורגו. לכן יש פה פיגועים עם בן גביר, בלי בן גביר, לא משנה מי. אין פה הרתעה, לא תהיה הרתעה, אין פה ביטחון, אין פה יהדות, אין פה שום ערך תורני, אין פה שום הלכה יהודית, כי לא רוצים פה תורה. הנה עוד פעם קטיעו, עוד פעם טילים ועוד פעם דיונות עפים באוויר ב-2.34. חרטה ברטה. לא לומדים לקח. איפה נמצא הלקח? בתורה. כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו.